פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים שבוע של עוד מעט שבוע של חל בתשעה באב, עוד מעט ראש חודש אב, אנחנו יום פטירת אהרון הכהן, יום ראשון זה יום ההילולה של הארי הקדוש. ננסה לדבר דבר שקשור למה ש... תורת הארי נועדה לתקן את הקלקול הזה של גלות, את הקלקול של המחשבה שמביאה לגלות. סך הכל אנחנו מתענים בתשעה באב לא בשביל שיהיה לנו צער. למה אנחנו מתענים? מתענים כדי לקוף כאגמון ראשו. זה המטרה. אומר הנביא, כל המטרה של כל הצומות וכל התעניות, שהאדם יתעורר ויבין למה, איך הגיע לנו הדבר הזה, ומה צריך לעשות כדי לתקן. אם אנחנו מתענים ולא לא חושבים על הדברים האלה, אז אין בזה את התועלת של התענית. כל מה שאנחנו בתלושת השבועות, לא שומעים מוזיקה בתשעת הימים, כל מה שאנחנו עושים, כמו השנה גם. זה בשביל מה? בשביל שאדם יתעורר ויבין מה היה שורש הקלקול שבגללו קרה כל מה שקרה, ומהו התיקון שאנחנו צריכים לעשות כדי לצאת מהדבר הזה. זה כל העניין, כל העניין של הימים האלה. ימים של תשעת הימים, שלושת השבועות, שבוע שחל בו, וכמובן תשעה באב בעצמו. ובשביל זה הייתי כתוב, אחד מהתלמידים שפירשו את התורה של הגאון מווילנה, כתב ספר שנקרא אבן שלמה. והוא כותב פירוש של דבר שדיברנו עליו בעבר, אבל זה דבר מאוד, מאוד מעניין. הוא כותב את זה לפי הנוסח ש... נוסח הגרז, נוסח גרז ונוסח אשכנז. הוא כותב, על כן תקנו בברכת אהבה רבה. אהבה רבה, כמו שאתם יודעים, בגמרא יש מחלוקת. אם אומרים אהבה רבה, אהבתנו השם אלוקנו, או אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. אז בגמרא זה מחלוקת, איזה, מה אומרים? ולהלכה גם כן ככה יצא. זאת אומרת, נוסח אשכנז אומרים אהבה רבה אהבתנו, ונוסח ספרד וספרדים אומרים אהבת עולם אהבתנו. הוא כותב, על כן תקנו בברכת אהבה רבה, מתחילה ללמוד או ללמד, ואחר כך, והאר עינינו בתורתך, שזה עולה על פנימיות התורה. שפנימיות התורה, זאת אומרת התורה של הארי, תורה של רבי שמעון, היא מביאה אור, אור גדול, שזה כמובן המטרה של, של הגאולה. וראו גויים צדקך, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך ייראה. זה התפילה. יש תפילה מיוחדת. תפילה והאר עינינו בתורתך. שזה מה, אנחנו עושים את ההתאמצות שלנו. לומדים, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות ולקיים. זה מה שאנחנו עושים. אבל מלבד מה שאדם עושה, את ההשתדלות שלו, יש מה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותו. שזה העניין לפני עצמו. שאם אדם זוכה, השם מאיר את עיניו. אם אדם לא זוכה, השם לומד, אדם לומד ולא, ולא. לא זוכה להבין. שזה, יש פסוק על זה שאומר, ונשמת שדי תבינם. זאת אומרת, כשאדם מבין משהו, מה גורם לו להבין? מאיפה הוא מבין? יכול ללמוד, בסדר. להבין מאיפה זה בא, התבונה מאיפה באה, התבונה מגיעה מהנשמה. הנשמה של האדם מתבונן, ואז הוא נוגע בנשמה שנמצאת בקרבו, נשמה שנמצאת בבית תאורה, אותה נשמה גורמת לאדם להבין. וזה לכן אנחנו מתפעלים, אומרים, והאר עינינו בתורתך, מכיוון שאנחנו נראה בהמשך שכל ברכת אהבת עולם, או אהבה רבה, היא נועדה על ההבנה. ותן בליבנו בינה להבין, כמו שנראה את זה בהמשך בכל מקרה. אז זה שהוא אומר, בסופו של דבר,
מגיעים לאחר כך, מאביאנו לשלום, מארבע כנפות הארץ, והולכנו מרק קומית לארצנו, שזה מביא, זה מה שמביא את הגאולה. זאת אומרת, הברכה הזאת היא ברכה שמביאה גאולה, וצריך באמת להבין. זה, אני אומר את זה לעצמי כל פעם מחדש, כל בוקר מחדש, כל ערב מחדש, שהעבודה הרוחנית שצריך לעשות כל השנה כולה, אבל במיוחד בשלושת השבועות, במיוחד בימים האלה של ה... שאנחנו אבלים בגלל חטא המרגלים ורוצים לתקן את הקלקול הרוחני של חטא המרגלים, הברכה שנועדה לתיקון הקלקול הזה, זו ברכת אהבת עולם. למה? הגמרא אומרת, כתוב בשני המקומות, אמר רבי יהודה אמר רב, מהי דכתיב, מי האיש החכם ויבן את זאת? חכם שמבין, כן? חכם ויבן את זאת. ואשר דיבר פי השם אליו ויגידה על מה עבדה הארץ, מה היה באמת השורש הקלקול שבגללו עבדה ארץ ישראל, נחרבה, נרסה ירפוליים, נרס בית מקדש, גלו ישראל, יצאו, נהרגו בחרב. כולם מכירים את הגמרא המפורסמת. דבר זה אמרו חכמים ולא פירשו, אמרו נביאים ולא פירשו. עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו, שנאמר ויאמר השם על עזבם את תורתי, שנתתי לפניהם. את מה שאני נתתי לפניהם. כן, מה הכוונה? היו בדור הזה עוסקים בתורה, אז מה קרה? איך יכול להיות דבר כזה? אמר רבי יהודה אמר רב, שלא ברכו בתורה תחילה. אז שולחן ערוך כתוב, מה זה ברכת התורה? ברכת התורה, אנחנו מברכים שלוש ברכות. המעולה שבהם, זה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ועוד אומר השולחן ערוך בסימן מזיין, ברכת אהבת עולם, פותרת ברכת התורה אם למד מיד בלי הפסק. זאת אומרת, אם אתה קורא קריאת שמע, שזה נחשב כמו לימוד תורה, ואתה עברך ברכת אהבת עולם, היא נחשבת ברכת התורה. אם אדם, לא, אם אדם למד תורה בלי הברכה הזאת, אז התורה שלו לא, עלולה להביא גלות, עבדה הארץ, למד תורה, זה לא שלא למד תורה, למד תורה, אבל לא הפנים את מה שכתוב בברכה הזאת, אומרת הגמרא, על זה חרבה הארץ. הנביאים לא ידעו, החכמים לא ידעו, מה הקדוש ברוך הוא אומר? זה הבעיה. אדם יכול ללמוד תורה, חלילה, להישאר בגלות. זה היה המרגלים. מרגלים היו נשיאי ישראל, היו חכמים, חשובים, זה. התורה שלהם הביאה גלות. איזה תורה אתה לומד שתביא לך גאולה? אתה רוצה? תתבונן בברכה הזאת. כך אומר הרב מלצן, המגד מסלוץ קוראים לו, היה תלמיד של לימד, כתב ספר של תורת הגרא, אבן שלמה. הוא אומר, זה הברכה הזאת, תבין. אז בוא ננסה להבין מה יש בברכה הזאת. אז הוא אומר שיש שם פנימיות התורה. אבל לפני שנדבר על פנימיות התורה, שזה התורה של האריזל, יש שם דברים פשוטים. דבר אחד מופיע אצלנו בפרשה. פרשת דברים. זה... כל פעם שאני קורא את הפרשה הזאת, כמה פעמים שאני קורא אותה, וכמה פעמים שאני אומר אותה, כל פעם שאני קורא את זה, אני מזדעזע מחדש. בפרשת השבוע, פרשת דברים, שמוזכר חטא המרגלים, יש משפט אחד שהוא פשוט מוציא אותי כל פעם מדעתי, שבאים המרגלים ואומרים, בשנאת השם אותנו, הוציאנו ממצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אומרים בני ישראל לריבונו של עולם, מתי אומרים את זה? אחרי עשר המכות, אחרי קריאת ים סוף, אחרי שכבר יורד לאמן, ומקבלים סלב, ומקבלים את התורה בהר סיני, ונבנה להם המשכן כבר, והם כבר מגיעים עד מדבר פרן, קדש ברנע, איפה זה קדש ברנע? ליד אילת. כבר מגיעים עד כמעט ארץ ישראל. מה עוד, ריבונו של עולם? למה השם הוציא אותנו ממצרים? כי הוא שונא אותנו.
הוא רוצה להביא אותנו לארץ ישראל כי הוא רוצה להשמיד אותנו. זה נורא ואיום. נורא ואיום. וההבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו אהבת עולם, היא יסוד הקלקול של חטא המרגלים. וכל פעם אדם צריך להפנים בליבו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. להרגיש שכל מצווה זה לטובתנו, לטוב לנו. יש אומרנו נבוא לארץ ישראל, זה לטוב לנו. זה לא ארץ יכולת יושביה. וצריך תמיד להסתכל על כל הטוב שהשם עושה לנו, כל הזמן, כמו דוד המלך, שכל היום, בכל יום אברכך, ועלה שמך עולם ועד. להיות כל הזמן, להרגיש את טוב השם ולהגיד תודה להשם. ובאמת זה צריך להיות כל היום כולו. הגמרא אומרת, ולוואי יתפלל אדם כל היום כולו. אבל זה לא מעשי, אבל יכול להיות במחשבה כל היום תגיד, תודה רבה להשם, השתבח שמו, תודה רבה, השתבח שמו, כל הזמן תהיה אחוז בזה, הרי תיקנת את חטא המרגלים. את שורש חטא המרגלים תיקנת. אדם מתמרמר, הולך כל הזמן ואין כמתעוננים, שור את חטא המרגלים. כל פעם אדם, זה לא טוב, הוא לא טוב, כל דבר אומר, זה טוב, הכל טוב, זה תיקון, זה התיקון, זה הדבר הראשון. אנחנו אומרים בברכת אהבת עולם, 7 פעמים את המילה אהבה. אהבת עולם אהבתנו השם לקיינו. כל הזמן, כל הברכה כולה, היא לעורר את ההבנה שהשם אוהב אותנו, וממילא אנחנו מעוררים את האהבה אליו, שזה שמה ישראל ואהבת את השם אלוקיך. אז זה הדבר ראשון. כן. הדבר השני, שצריך להדגיש, שאנחנו לומדים תורה לשמה. תשימו לב למילים, אנחנו רואים בזה כל... למה השם אנחנו מלמד אותנו תורה? בעבור שמך הגדול, ובעבור רבותינו שבטחו בך, לימדת אותם תורה, ותלמדם מחוקי חיים, עשות רצונך בלב שלהם. גם אנחנו רוצים ללמוד תורה בשביל שמך. ויחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך, שהתורה שאנחנו ללמד תהיה תורה לשמה. מה פירוש לשמה? לקדש את שמך בעולם. כי כשעם ישראל נמצא בגלות, זה חילול השם. באמור עליהם עם השם אלה ומארצו יצאו. יש נבואה שלמה ביחזקאל שאומרת, עם ישראל בגלות זה חילול השם. יהודי נמצא בכל מקום בעולם, זה חילול השם. למה? כולם יודעים, כל העמים יודעים. עם ישראל צריך להיות בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הבטיח, קראת ברית, נשבע, מה יותר מזה? לא קורה, מבלתי יכולת השם, אין לו כוח. אין לו כוח, התחרט, חזר בו. כל מיני דברים שכל מילה כזאת זה חילול השם. זה חילול השם. עצם מציאות של יהודי בגלות זה חילול השם. אומר יחזקאל הנביא, אני מביא אתכם, מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אתה לומד תורה בשביל מה? כדי שבזכותה תזכה לעלות לארץ ישראל, נגיד אבל נשמחה בישועתך, וממילא אתה תאסוף אותנו לארץ ישראל, ואהבנו ברכה ושלום, מארבע כנפות הארץ, ושבור לוגים מעל צווארנו, ולכנו מרקומות לארצנו. למה? וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול. וחוסרים על זה בסוף, כן, להודות לך וליחדך לראה ולאהבה את שמך. המילה שמך מופיעה בברכה הזאת 5 פעמים. להדגיש לנו. אנחנו עושים את הכל כדי שיתקדש שם השם. למה אתה לומד תורה? בשביל זה. למה אתה מתפלל? בשביל זה. אומר רבי חיים ויטל בהקדמה לספרים של האר"י הקדוש, זה בספר הקדמה של ספר עץ חיים, הוא כותב את זה. הוא אומר, מביא, אני הצעיר מאיר, עדל באלפי, חיים ויטל, בן אדוני אבי הרב יוסף ויטל, ביותי בן 30 לכוח, תשש כוחי, ישבתי משתומם, ומחשבותיי תמהים, כי עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו, למה לא נגענו? רפואה לא עלתה למחלתנו, אין מזור לבשרנו.
ולא עלתה ארוחה למכתנו, לא חורבן למקדשנו, נחרב זה היום 1,000 ותק ודלת שנים. 1,504 שנים. למה לא נחרב את, למה לא נבנה בית מקדש? וכל דור שלא נבנה בית מקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. והתנאי פנה לחקור לדעת מה זה ועל מה נתארך קצנו בגלותינו, מדוע לא בא בן ישי? כך הוא שואל, והוא עונה ואומר, שכתוב בספר התיקונים, בזוהר, הוא אומר, יש כאלה שלומדים תורה, לא לשמה, אלא לשם עצמם, כדי שיהיה להם גן עדן, כדי שיהיה להם כבוד. כל חסד דעבדה, לגרמה יהוא דעבדה. כל מה שהם עושים, לעצמם. ואדם צריך לומר, אני עושה את הכל לשם ייחוד, קודשא בריך הוא ושכינתא, לא בשבילי, לא רוצה גן, תודה רבה ריבונו של עולם. הלוואי נזכה לומר, כמו שמשה רבנו אמר, לאכול בשיפולי גנימתו, מוותר על העולם הבא שלי. בשבילך? לא בשבילי, בשבילך ריבונו של עולם. אני לא בתורה, לקידוש שמך בעולם. אני לא לארץ ישראל, לקידוש שמך בעולם. אני מניח תפילין, לקדש את שמך בעולם. אני נותן ידיים, בשביל זה. כל מה שאני עושה, בשביל זה. אומר רבי חיים ויטל, את זה שכחנו. ולכן אנחנו 1,504 שנים בגלות. ואנחנו צריכים לייחד את ליבנו, לדעת שכל מה שאנחנו עושים בעבור שמך הגדול, ליראה ולאהבה את שמך. הוא אומר, זה הסיבה, אדם לומד תורה. הוא לא חושב על הנקודה הזאת. וברכת אהבת עולם, כמו שאמרנו שהברכה שנועדה לתקן את הקלקול הזה, היא ללמוד תורה לשמך, לקידוש שם השם. הוא כותב שם שכל הספר, כל מה שהאריז"ל כותב, כל התורה של האריז"ל, שאנחנו, יום ראשון, ההילולה שלו, נועדה בשביל זה, לכוון אותנו בשביל זה, שנבין, כל הגילויים הגדולים שהוא גידל לנו, גילה לנו וגידל אותנו והעלה אותנו, אין בשביל זה. שנזכה ללמוד תורה לשמה. עוד דבר יש בברכה הזאת, שכמו שהזכרנו קודם, הוא חשוב מאוד. יש הרבה מאוד פסוקים שאומרים שהחיסרון שהיה למרגלים זה שהם לא התבוננו. אפשר ללמוד תורה בחוכמה בלי בינה. הגמרא אומרת, מה ההבדל בין חוכמה לבינה? רש"י מביא את זה שעל אריוס, מה ההבדל בין חוכמה לבינה? הוא אומר, משל, החכם הוא דומה לשולחני. נגיד בנקאי, זה פעם, שולחני זה בנקאי. מביאים לו כסף לפרוט, הוא פורט. זה חכם. נבון, הוא שולחני שכשלא באים, אז הוא הולך בעצמו ויוזם, מחפש. אותו דבר. חכם, משהו למד, למד. נבון, הוא מתבונן במה שהוא למד. להבין מה שקרה פה. להבין, להקשות, קושיה. כתוב בפרשת השבוע, שנקרא פרשת דברים, שכשמשה רבנו, ממש לפני, איך פרשת דברים מתחילה? שומר משה רבנו לעם ישראל, רב לכם שבת בעם הזה, מספיק לשבת במדבר סיני, די, כמה אתם יכולים לשבת פה? כמעט שנה ישבתם פה. בואו לארץ ישראל, כך מתחילה הפרשה, נכון? זה המוסר שמשה רבנו אומר לעם ישראל. ואז איך שמתחילים לצאת, משה רבנו אומר להם, תקשיבו, אני רוצה להזכיר לכם, שכשיצאנו לדרך, חיפשתי אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם. חיפשתי אנשים כאלה שיבואו לעזור לי, כי במלאכת ההנהגה של עם ישראל, שישיר ריבו, זה לא פשוט להניג. ואז כתוב שמה, שהוא מוצא רק אנשים חכמים וידועים. הוא לא מוצא אנשים נבונים. אומרת הגמרא, נבונים לא מצא. אומר, אתם ביציאת מצרים יצאתם דור דעה, אבל נבונים לא. לא מצליחים להבין דבר מתוך דבר.
צריך להבין, אחד הדברים המיוחדים שיש היום לעם ישראל, למה ישראל נחשבת סטארט-אפ ניישן? לא בגלל שיכול ללמוד, כל העולם יכול ללמוד. את כל המידע שאנחנו לומדים, כולם יכולים ללמוד. אין מידע שאנחנו יודעים ואף אחד לא יודע. המיוחד בעם ישראל, זה לא שהוא חכם, זה שהוא נבון. דהיינו, יש ידע שאתה רואה אותו מול העיניים וכולם רואים אותו מול העיניים. רק הוא מסתכל בידע הזה ומתבונן בו ולומד אותו ומסתכל לעומק ומקשה ואומר, רגע, זה לא בדיוק מה שלמדתי, זה סותר, זה כן סותר. כמו שכל הגמרא שלנו, איך הגמרא עומדת? הגמרא אומרת, רגע, אתה אומר משנה פה, כשאתה משנה אחרת, אתה אומרת הפוך. לא, סליחה, חיים עסקינן. לא הבנת בדיוק. כל הלימוד שלנו בגמרא הוא התבוננות. כן. זה הנקודה של עם ישראל, ההתבוננות. והדור הזה שיצא ממצרים, לא היו נבונים. ולכן הם מגיעים מתוך כך לחטא העגל שמופיע מיד, לחטא המרגלים שמופיע מיד אחר כך. מי שמסתכל, פרק א' עוסק, אמרתי לכם שאתם במצרים, חיפשתי נבונים לא מצאתי, אמרתי לכם לכו לארץ ישראל, הסתבכת עם חטא המרגלים. זאת אומרת, כל החטא המרגלים מגיע מחוסר בינה. חוסר בינה. כי לא עם בינות הוא, על כן לא ירחמר ועושהו. יש הרבה פסוקים שמסבירים את זה. כן? זה הנקודה הזאת. למשל, הגמרא אומרת דבר על הפסוק הזה. ואמר רבי אליעזר, רבי אליעזר, כל אדם שאין בו דעה, אין בו דעה, לסוף גולה. שנאמר לכן גלה עמי מבלי דעת. ומצד שני כתוב שמי שאין בו דעה אסור לרחם עליו. שנאמר כי לא עם בינות הוא על כן לרחמר עושהו ויוצרו ליכוננו. ומי שיש בו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו. שזה ניתן משתי אותיות אל דעות השם. כן? וזה ניתן בשתי אותיות, מקדש ניתן בשתי אותיות, כן? כך אומר רבי אליעזר, זאת אומרת, הדעה, הבינה, היא יסוד לחורבן בית מקדש ולגלות, או חלילה, זה חלילה, או לבניין בית המקדש, זה הדבר הטוב. ולכן הפסוק אומר, שלעתיד לבוא, גאולה מגיעה מרוב בינה. יש פסוק אומר, של ישעיהו כתוב, אשמן לב הער הזה, ואוזניו הכבד, ואוזניו השע, פן יראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורפל. ברגע שעם ישראל יבין, אז תהיה לו גאולה. כשלבבו יבין, שב ורפל. הגאולה מגיעה, כשיש בינה, והגלות מגיעה כשאין בינה. אומר רק לי יקר, כאן כתוב, והיה עם בין הכות הרשע. מה זה עם בין הכות הרשע? אם תתבונן, מקים, למה מקים אותו 40 יקן? הוא אומר, הרי בפועל מלקים את החוטא 39. למה כתוב 40? אז הוא אומר, בין 40 לבינה. כל המטרה שמלקים אותו כדי שתיכנס בו בינה. למה? כי אין אדם עומד על דעת רבו עד 40 שנה. אז אומר המרגלים, היו בארץ של 40 יום. היו יכולים ב-40 יום לקנות את הבינה. אם היו מתאמצים. זה בידיים שלהם, אחרת לא עיני אנשים. לא זכו לקנות אותה ב-40 יום, קונים אותה ב-40 שנה. ואם אדם לא קונה, מלקים אותו 40 מלכות. בשביל מה? שיתבונן. זו המטרה. לכן הפסוק הזה נאמר, מצד אחד,
מי שלא מתבונן, אומר הנביא, דבר נורא, והיה ביום ההוא יחבוט השם משיבולת הנהר עד נחל מצרים, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. הוא אומר הקדוש ברוך הוא בזמן הגאולה, מה הוא עושה? כמו שיבולת שקוצרים אותה, לפני שמשתמשים אותה, מפרקים אותה. חלק מוץ ותבן, חלק חיטים, נכון? אז זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה משיבולת הנהר עד נחל מצרים. ואת אלה שטובים, תלוקטו לאחד אחד בית ישראל. והשאר, כי לא אמבינותו ולאור החמי הרוסהו. ואלה שכן טובים, עליהם נאמר, ביום ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו עובדים בארץ אשור, וידחים בארץ מצרים, והשתחוו להשם בהקודש בירושלים. הוא אומר, יש ברור בעם ישראל. אלה שמתבוננים, ינצלו. אלה שלא מתבוננים, השם ירחם. אותו דבר אומר דניאל, התבררו והתלבנו והצטרפו רבים, והרשיעו רשעים ולא יבינו. אלה שלא התבוננו כמו המרגלים, השם ירחם, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו, והם יגאלו. על הפסוק הזה נוסב וסובב כל ספר הזוהר. מי שמתבונן, יגאל. מי שלא, השם ירחם. וככה פסוקים אומרים, וזה פסוקים שמופיעים בכמה וכמה מקומות. וזה כל המטרה של האריזל, הייתה ללמד טועים בינה. אומר לך, תתבונן, תנצל. לא תתבונן, השם ירחם. וזה מה שאנחנו אומרים, אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר. שהניסון יעבוד, אל תחזרו לטעות של חטא המרגלים. כי עם טועה לבב הם. אנחנו מבקשים, ותן בליבנו בינה. כל התפילה היא שנזכה להתבונן, לא רק לקרוא. כסוס כפרד אין אבין. שלא מבינים. לא, אדם לא לומד כמו תוכי, אדם צריך להבין. זה כל התפילה. ולכן האדם צריך הרבה דברים את זה לעשות, ואחת התפילות הגדולות והחשובות שאנחנו אומרים, שבזמן הגאולה לא יהיה לנו לב אבן, אלא לב בשר. למה לב בשר? כי זה המקום שבו אדם מבין, ותן בליבנו בינה להבין. תן לנו את הלב שמבין. לב אבן לא מבין. לב בשר הוא מבין. זה התפילה, נכון? מתוך כך אתה זוכה למהר ואהבה לנו ברכה ושלום מארבע כנפות הארץ. אז זו התפילה הגדולה, וזו הייתה העבודה הגדולה של הארי הקדוש. לעורר בליבנו את ההתבוננות, להבין את עומק התורה. עומק התורה, עומק החיים, עומק כל דבר. יש על זה פסוק, כתוב על בני שכר, מבני שכר יודעי בינה. הפסוק אומר שהם היו יודעים לעתים לדעת מה יעשה ישראל. ראשיהם 200 וכל אחיהם על פיהם. הפסוק הזה נאמר בדברי הימים, על אלה שהיו עוזרים לדוד המלך. דוד המלך היו לו אנשים מבני ישכר יודעי בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל. אם אדם מתבונן, הוא יודע מה יהיה בעתיד. חלק ברמה אומרת, 50 שערי בינה נבראו בעולם, זכה משה נטל 49 מהם. לכן משה רבינו היה כל כך דבוק בעתיד, בארץ ישראל, יודע לראות העתיד. זה למה, יש לו בינה. ובני שכר יודעי בינה. אז דוד המלך אומר, אני צריך אותם מידי. כי הם תמיד יודעים להגיד לי, מה העתיד להיות, איך יקרה. יודעים לצפות את העתיד, לראות קדימה. זה הכוח שהיה מיוחד להם. והגמרא אומרת שהיו מתוכם 200 ראשי סנהדראות. זאת אומרת הגמרא עליהם, שמצד אחד זכו ברוב חוכמתם שווים לנבואה. כך אומר חכמנו במדרש. אותו דבר נאמר על אלישע, תלמידו של אליהו הנביא, כי טוב זו תורה
שמרוב חוכמתו, חוכמתו, תורתו הייתה מסכמת לנבואה. זאת אומרת, היה אלישע, חוץ ממה שהיה נביא, שקיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, הוא למד תורה בצורה כל כך נכונה, שגם החוכמה שלו, בהתערות הדלטטה, היה מסכמת לנבואה. אז הוא קיבל תורה מצד אחד מלמטה, התאמץ, למד תורה, היה חכם עדיף מנביא, וגם זכה מלמעלה. זה היה אלישע, כן? זה היה לכן כתוב עליו שהוא היה כפול, כפול מאליהו, פי שתיים, למה פי שתיים? פעם אחת משהו למד מאליהו הנביא, אז הוא למד את זה. הוא למד, התעמק, התבונן. מרוב חוכמתו הייתה מסכמת לנבואה. פעם שנייה, נשמת שדי תבינם. הקדוש ברוך הוא נותן לו את המתנה הזאת. הער עינינו בתורתך. מזכה אותו. ולכן כתוב אצל המרגלים, שאליהו, שמשה רבנו מתפלל על יהושע. מה זה? יא יושיעך מעצת מרגלים. כי צריכים הרבה סייעתא דשמיא לא ליפול במקום הזה. אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו, כן? ולכן הוא הולך ומתאמץ ומתייגע, ואנחנו יודעים שיהושע התייגע מאוד. יהושע היה מסדר הספסלים. מה זה? הוא מנסה בכל דרך להידבק בתורת משה רבנו. כשמשה רבנו מחפש מישהו מנהיג במקומו, הוא אומר, ריבונו של עולם, תביא איש על העדה, איש אשר רוח בו. מה זה רוח בו? רוח השם בקרבו. אמר לו, משה, מה אתה לא רואה? לידך נמצא. לידך. העוזר שלך. כן, הוא, יהושע, כל כך התאמץ, כל כך השתדל, כל כך עשה את העבודה שלו מלמטה. מתוך שעשה את העבודה שלו מלמטה, נשמת שדי תבינים. אז זה הלימוד. כמו שהזכרנו מקודם, בשם התלמיד של הגר"א, זה הייתה עיקר תורתו של האר"י"ז"ל. כך כותב הזוהר. הזוהר מסביר על הפסוק של שהזכרנו מקודם, והמשכילים יבינו. מה זה אמר המשכילים יבינו? מסיטרא דבינה, מצד הבינה. דאור אילנה דחי, זה עץ החיים. פירוש, עץ החיים, אנחנו זוכרים אותו מגן עדן, נכון? עץ החיים זה דבר שהאדם איבד אותו. אדם הראשון איבד אותו, גורש. הקדוש ברוך הוא שם את לה וחרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. אי אפשר להגיע לשם, כן? אבל הקדוש ברוך הוא לא קרת את עץ החיים, השאיר אותו. אומר, אם אדם זוכה, עץ חיים היא למחזיקים בה. אדם שלו אוחז בתורה ומתאמץ ומתייגע ועמל עליה, הוא זוכה להגיע לעץ החיים. מה שאדם הראשון גורש ממנו, הוא יכול לזכות בו. ולכן התורה של האר"י נקראת עץ חיים. ככה נקראת. אילנה דחי, עץ החיים. ככה נקראת, ככה היא נקראת. והוא אומר הדבר הכי חשוב, למה הספר הזה נכתב? כדי שגם אנחנו כולנו נחזיק בעץ החיים. זה היעד. זו השליחות. ובגין דעתידין ישראל, כולם, למתעמי, אילנה דחיה, לאכול מפירותיו של עץ החיים. דהיו אי ספר הזוהר, איפקון בי מן גלותא ברחמה. זאת אומרת, הספר הזה נועד כדי שכולנו נאכל מעץ החיים, ולא מעץ הדעת. ויש לנו אפשרות, איך אנחנו עושים את זה? לומדים,
מהתורה הזאת, לומדים, שומעים שיעורים שקשורים אל זה, לומדים את ה... מה שמקשר אותנו לתורה הזאת. לכן הרב עליו השלום היה כל כך דבק בתורתו של הבן איש חי, שהוא היה כל תורתו דבוקה בתורתו של האריז"ל. והרב היה דבק כל הזמן בתורתו של אור החיים הקדוש, היה דבק בתורת האריז"ל. כל מה שקשור לקדושה, לדבקות בהשם, לאהבת השם, לשמחה בהשם, להבין את, מה, את עומק התורה, ולזכות לנשמת שדי תבינם. אם לא שהרב היה לו את המדרגה הזאת, לא היה מגיע למה שמגיע. איך אדם יכול להגיע למה שמגיע? אבל כשאדם זוכה ומתאמץ, זוכה למדרגה העליונות של, כמו שהפסוק אומר, נשמת שדי תבינם. וככה כותב שוב הזוהר, בשם אליהו הנביא, שהתורה הזאת לא נועדה רק לגאונים, יחידים, מילאיים. הוא אומר, וכמה בני נשה לטאטה התפרנסו מהחיבור הדילך. כדית התגלה לטאטה בדרה בתרה בסוף יומיה, ובגינה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. אומר לו אליהו הנביא לרבי שמעון בר יוחאי, דע לך כמה אנשים יחיו, יחיו מזה. הוא מדמה את התורה שלו לעץ חיים, שזה עץ ענק, שכמו כל העולם כולו, יש שורש לעץ, יש אגז על העץ, יש ענפים לעץ, יש עלים, יש פרחים, יש פירות, יש ציפורים יש להם קינים על העץ, יש עץ שיש בו רוחש חיים. אומר, אנטו אילנה דחיה, אתה, אומר לו אליהו הנביא, אתה הוא עץ החיים. כשאתה דבק בעץ החיים, אתה בעצמך עץ החיים. ואתה תהיה זכאי להיות זה שמזרים חיות לעם ישראל כולו. בדיוק עץ חיים היא למחזקים בה, זאת אומרת, כשאדם דבק, הוא עצמו הופך להיות תורה. וזו מדרגה כל כך גדולה. כותב על זה הרמב"ן, אומר על המדרגה הזאת, כתוב שהקדוש ברוך הוא נופח באדם נשמת חיים, ויפח באפיו נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא שם את הנשמה שלו בתוך האדם, כן? ולכן, אמרת הגמרא, מסכת מגילה, מה ראו לומר תשובה אחרי בינה? שנאמר, הפסוק מישעיהו, ולבבו יבין, ושב ורפא לו. זאת אומרת, אחרי שאתה אומר, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, אם אדם מבין, אז מיד הוא אומר, השיבנו, אבינו לתורתך. לכן, הגמרא במגילה אומרת, לכן אחרי שאתה אומר, מבקש בינה, אחרי שאתה מבקש בינה, יש לך בינה, יש לך תשובה. אם אנחנו התבונן, העולם כולו חוזר בתשובה. אבל הכלל הוא הבינה, כן? ולמה אומרים את הכל, אתה חונן אחרי קדושה? אתה אומר, אתה קדוש, ושמך קדוש, ואחרי זה אתה אומר, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, כי הבינה מאיפה מגיעה? מדבקות בהשם, מהקדושה. קדושי, מהקדושה הזאת, זוכה אדם להגיע ל... לכן הפסוק אומר, והקדישו את קדוש יעקב, וסמיך לה, וילמדו תועים בינה. זאת אומרת, בזכות הדבקות שיש לאדם בהשם, הוא זוכה לנשמת שדי תבינם. וזה הדבר שאנחנו כל כך צריכים להתאמץ עליו בלימוד הזה, וזו המטרה שלו. וכך כותב התלמיד של הגר"א, כל רצון ואהבה ודבקות מקבל האדם מלמעלה. איך אתה יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא? איפה אתה כזה קטן והוא... אין סוף ברוך הוא. מה יש לך בכלל יכולת? אין לך בכלל סיכוי. אבל באמת זה ממנו.
אף שהכל תלוי באדם, זאת אומרת, בסוף, אתה לא יושב בחיבוק ידיים, אתה עושה את ההשתדלות שלך, אבל ההשתדלות שלך היא לפתוח פתח. אתה לא מסוגל להגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, ואתה לא מסוגל להגיע לאהבת השם, ואין לך שום סיכוי. איפה אתה, איפה הוא? אבל ברגע שאתה עושה את ההתאמצות שלך, ואתה מתפלל על הדבר הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה פתחת פתח כפתחו של מחט, אפתח לך פתח כפתחו של עולם. ואתה מגיע את הכל, הכל מגיע ממנו. זה כמו שאנחנו אומרים את זה בברכת אהבת עולם. אנחנו מתפללים על זה. תן בליבנו בינה, להבין, להשכיל. ואחרי שאנחנו מבינים, משכילים, מתאמצים, אומרים ריבונו של עולם, והאר איננו בתורתך. ודבק ליבנו במצוותיך. אני זכר, שמעתי מהרב כמה פעמים, וזה היה כיוון חייו. שכל פעם שהיה יושב ופוסק הלכה, באיזה עניין, היה אומר ריבונו של עולם, תעזור לי. תן לי סייעתא דשמיא. כי אדם, הוא אומר, אדם יכול להתאמץ, ללמוד, ומגיע הרגע שהוא צריך לפסוק, נעלם ממנו. נעלם. וכשאדם זוכה לסייעתא דשמיא, הוא מגיע לפסוק, פתאום הגמרא חוזרת לו מול העיניים. הרי אנחנו תמיד שומרים סיום מסכת, אז מה אומרים בברכת, בתפילה של סיום מסכת? אנחנו, אדרן הלך מסכת חגיגה, ודעתן הלך, ואדרך אלן. מה זה אדרך אלן? את, מסכת חגיגה, חוזרת אלינו. את, מסכת ברכות, חוזרת אלינו. את, מסכת בבטה, חוזרת אלינו. זאת אומרת, אנחנו לומדים ומתאמצים, אבל מתי המסכת חוזרת, יש לך קושיה, אתה אומר, מה זה? אתה מחפש תשובה, פתאום בא לך איזה רעיון, מאיפה בא לך הרעיון? פתאום נזכרת בגמרא, איך נזכרת בגמרא? איך בדיוק את הגמרא הזאת נזכרת? חוזרת עליך הגמרא. בא לך התשובה. ויש לך איזשהו תובנה. אומר, הזוהר מביא את זה רבי יוסף חיים, גאון הזוהר ותפארתנו, הוא אומר, זה נקרא גילוי אליהו. אנטו אליהו עתיד להתגלעה בסוף ימיה, ואיתמה דעתיד להתגלעה לאפין באפין, ואיתמן דעתיד להתגלעה לבתמירו, בין השכל דילה. אומר אדם, פתאום נזכר, פתאום מבין, והוא לא יודע שזה מהקדוש ברוך הוא, הוא חושב שזה התבוננות שלו, נדמה לו שהוא יודע. הוא, יש, היה לי חידוש. על זה נאמר, כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל לחיים האלה, נתתי תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה. זה תן בליבנו בינה. על ליבם אכתבנה. הכוח להתבונן ולהבין. זה מתנה. מתנה, אלוקים שולח את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים. ולב בנים על אבותיים מתעוררים בתשובה, מתעוררים באהבת השם, פתאום רוצים להיות לארץ ישראל. זה הכוח המיוחד. זה הכוח המיוחד של דורנו. לכן הוא כותב, אף שתלוי הכל באדם, מכל מקום צריך לקבל מלמעלה. רק ההכנה תלויה באדם. והראותה באה מלמעלה כפי ערך העבודה. וזהו שכתוב, התקדשתם והייתם קדושים. כי קדוש אני. מה פירוש והתקדשתם והייתם קדושים? והתקדשתם, זאת העבודה שעושה האדם. זו ההשתדלות שלו. אדם מתאמץ, אדם מתייגע, אדם עושה את כל השליחות שלו. אבל בסוף יכול להתקדש, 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 ולא אומר, ויתם קדושים,
אני מקדש, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשים אותו הרבה. מקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. זאת אומרת, השליחות זה אתה קדוש, כשאדם זוכה לאתה קדוש ושמחה קדוש, קדושים בכל יום הילוך הסלע, אז הוא זוכה לאתה, חונה לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, כי נשמת שדי תבינם. ויש דבר מאוד חשוב, כתוב באידרה, האידרה כידוע זה לימוד שלומד רבי שמעון ביום פטירתו. ביום הזה הוא מבקש ללמוד את הדברים הפנימיים ביותר. וזה הסודות הכי גדולים של רבי שמעון שהתגלו באידרה. שם כתוב דברים עמוקים וכו', אבל אומר בסוף יש רוח חיים שמגיעה ממקום הכי עליון, שהיא מיועדת לדוד המלך ולמשיח בן דוד, שמכוחה הוא ידע חוכמה. דכתיב ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. הוא אומר, זה מגיע מלמעלה. מלמעלה מגיע עליו רוח השם. מה זה הרוח הזאת? מצד אחד, רוח חוכמה ובינה. עם ישראל מלא חוכמה ובינה. מצד שני, רוח עצה וגבורה. להילחם בכל האויבים. ורוח דעת ויראת השם. כתוב שמה, ש... פונים לרבי יוסי, מבקשים ממנו שיסביר את הדבר הזה. קם רבי יוסי ואמר, עכשיו זה דבר שתשמעו אותו, יהיה לכם שמחה גדולה. אז תתכוננו. ביומו עד מלכה משיחה, לא יאמרון חד לחד, א' לאי חוכמתה, לא יגיד אחד לשני, תלמד אותי חוכמה, דכתיב, ולא ילמדו עוד איש את רעהו, כי כולם ידעו אותי למקטנה מעד עולם. אומר רבי יוסי, אותו רוח שאמרנו, רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דת ויראת השם, זה לא יהיה רק למשיח לבדו. אומר רבי יוסי באידרה, זה יהיה לכל עם ישראל. כל עם ישראל שיהיה דבק בו, שילך איתו, שילך אחריו, גם הוא יתמלא ותרבה הדעת. מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. זה מגיע ממנו, אבל זה לא נשאר אצלו, כולם חלילה טיפשים. לא. הרוח הזאת שיש למשיח בן דוד, היא ממנו מגיעה לכולנו. אנחנו היום רואים את זה. רואים את עם ישראל עם חכם ונבון, רוח עצה וגבורה, וכשאין רוח עצה וגבורה, כשאתה רואה רוח חולשה, זה בגלל שלא אוחזים בתורתו של מלך המשיח. כשאתה רואה שנוהגים בטיפשות, קורה לפעמים דברים כאלה, מאיפה זה מגיע? כשאנשים לא אוחזים במקום הזה, כשלא אוחזים במקום הזה, זה דבר לא טוב. כך כותב הזוהר שם באריכות, כמה הדבר הזה חשוב, כמה אדם צריך להיזהר, שחלילה לא הולכים כמו בחטא המרגלים, לא הולכים לדעתם של מרגלים, לא הולכים לדעתם של אלה שטעו בחטא העגל, לא הולכים לדעתם של אלה שהיו בחטא קורח, לא הולכים לדעתם של דתן ואבירם, ודאי לא עושים בדעתם של אלה שנחשלו בבלות מדיין, מכיוון שהנשמות של הדור הזה, הן נשמות שהיו שם. אם אתה אומר שבדור הזה יש נשמת משה, נשמת שדי תבינם, מה שהיה הוא שיהיה, אז גם הניסיונות שהיו באותו דור, גם הם חוזרים בדור שלנו.
וכל אחד יכול לראות, זה לא דבר שמסובך לראות. כל אחד יכול לראות את הניסיונות שמגיעים לנו, מכל אחד מהניסיונות שהיה להם במדבר, חוזר בדורנו. גם הניסיון הזה של חטא המרגלים, שאנשים לא מבינים את מעלת ארץ ישראל, ולא מבינים את מדרגתה, ומי שמה אתה צריך את זה, מה אתה צריך להיות שם, מה אתה צריך להיות שם, מסוכן שם, הארץ יכול להיות יושביה. אומרים, ולצערנו יש אנשים שאומרים את זה, זה סכנת חיים, ולא רואים שכשאדם בורח מארץ ישראל, אין סכנת חיים גדולה מזאת. אין, פשוט אין. כי לא היה דבר שעם ישראל במדבר נענש עליו יותר מחטא המרגלים. 600,000 אנשים שילמו בחייהם על חטא המרגלים. חטא העגל 3,000. בנות מדיין 24,000, שזה הכי הרבה. לא היה יותר מזה, זה הכי הרבה. חטא המרגלים 600,000. וגם בדורה שלנו, כשיהודים לא עלו לארץ ישראל, כמה שילמנו על זה בחיים, זה לא יאומן. אנשים לא יודעים כמה דם נשפך של יהודים בגלות. 6 מיליון. 6 מיליון בדור האחרון. מה בדור שלפני כן? כמה פרעות היו באוקראינה, כמה פרעות היו ברוסיה. לא, 100 שנים, מרוקו, בעיראק, איפה לא? תימן, זה מסעי הצלב רצת רחוק, יש לנו עד מסעי הצלב עוד הרבה. עוד הרבה מסעי הצלב, כל האינקוויזיציה. אנשים לא יודעים כמה שמדות היו, כמה גירושים היו, כמה פרעות היו. תוך 4 שנים באוקראינה היו 100 פרעות. 100 פרעות, 4 שנים. כמה עלילות דם, 100 עלילות דם היו לאורך ההיסטוריה. שזה מחזיר להם. אבל צריך לדעת, זה שלא היינו בארץ ישראל, איך אנחנו העם 2 פרומיל מהעולם? איך יכול להיות? זה הכל בגלל שעבדתם בגויים ואכלה אתכם מארץ אויביכם. גם היום זה ככה. אנשים לא רואים את זה. 80% התבוללות. זה נורא והיום. ואלה שלא מתבוללים, זה מתבוללים רוחנית. אין לך דבר שמחיה את עם ישראל יותר מארץ ישראל. אז מה אומרים לך? סכנה לגור בארץ ישראל. סכנה. היה איזה רב אחד בארצות הברית. אמר, סכנה לגור בארץ ישראל. אמרו לו, אתה לא שם לב כמה פעמים יש בארצות הברית שמישהו תופס נשק ויורה? אין שם כמעט יום שלא קורה. כמעט אין יום שלא, שעובר, בלי שזה אחד, תופס תת מקלע ויורה. אולי לא כל יום, כל יומיים. כאילו זה כפר ערבי פה. כמו כפרים פה, אתה רואה, יורים אחד בשני, משוגעים. זה המציאות שקורית. בצרפת, זה סכנת נפשות. אמרו לו, אתה מדבר על פיקוח נפש? אין יותר מסוכן ליהודי לגור מאשר בארצות הברית. רמת הסיכון שיש שם להרג מעירייה היא הרבה יותר משאר בישראל. פי כמה וכמה. להזכיר את זה שפעם אחת אמר הנשיא אובמה איזה דבר חכם הוא אמר. הוא אמר שהסיכון להרג מירי בארצות הברית הוא פי 32 משאר בישראל. כך הוא כתב. אני פעם, הרבה אנשים ישבו לעשות פירוש רש"י על הדברים שלו. והפירוש, הכוונה, לא בדיוק, הוא לא דייק כל כך, זה לא בארץ ישראל, אלא הכוונה ביהודים בארץ ישראל. הסיכוי להיהרג בארצות הברית מירי, הוא פי 32 מאשר להיהרג, מאשר שיהודי ייהרג מירי של יהודי בארץ ישראל. זה נקרא, ועבדתם בגויים ואכלתם מארץ אויביכם. אבל אנשים אומרים, יושב רב, חכם, גאון, תמיד חכם, יושב שם, אומר, סכנה לגור בארץ ישראל. תתבונן ותסתכל, תראה איפה אתה חי, תראה את המציאות. יושבים יהודים וכל מיני, יושבים חצי מהעם ישראל יושב היום בגלות. הוא לא מודע בכלל שפה זה ארץ החיים, את הלך לפני השם בארצות החיים. פה זה המקום שבו
הכי הרבה חיים. זה... פה יש הכי מעט התבוללות, פה יש הכי מעט סיכון, אלא מה, שאם מישהו אחד נפצע, כל העיתונים מלאים איזה, אומר, בטח פה מסוכן. אם חלק מישהו נהרג, כל העולם יודע מזה, בטח פה הכי מסוכן. אבל אנחנו צריכים לדעת, צריכים לתקן את חטא המרגלים, לספר את שבחה של ארץ ישראל, זה הציווי שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, במיוחד בימים האלה. בימים האלה להבין, לדעת, כמה שבח עצום יש כאן בארץ ישראל. איזה ברכה הקדוש ברוך הוא נותן פה, במיוחד בחיים. וזה באמת התפקיד, זה התפקיד של אליהו הנביא, שהוא עוד מזמן פנחס, עושה את הבירור הזה. הוא מפריד את המוץ מהתבן, המוץ והתבן מהפרי, והוא עושה את זה פעם נוספת, עושה את זה בדורו של אחאב, פעם אחת פנחס עושה את זה, פעם אחת אליהו הנביא עושה את זה. מעורר את כל עם ישראל, אלה שמתבלבלים. מעורר את כולם לומר, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. וככה גם קורה לעתיד לבוא. כך אומר המלאכי, הנביא האחרון, הנה אנוכי שלח מלאכי, ופינה דרך לפניי, כי פתאום יבוא האדון אל החלו, האדון אשר אתם מבקשים. הקדוש ברוך הוא יבוא, ישרה בתוככם. ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר השם צבאות, כי הוא כאש מצרף, חיבורית מחבסים, וישב מצרף ומתאר כסף, ותיהר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וככסף. איך מזקקים? אומרת הגמרא, מוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה, פתאום נהיה חם בעולם. מוציא השם חמה מנרתיקה, את הצדיקים היא מחממת, את הרשעים היא שורפת. אותה חמה, אם יודעים טוב להשתמש בה, היא יכולה להיות יותר טובה מנפט, יותר טובה מגז. יכולה לייצר חשמל, יכולה להביא הרבה ברכה לעולם, אם משתמשים בנכון. ואם לא משתמשים בנכון, את הרשעים היא שורפת. יש תהליך, שאתה לוקח זהב עם סיגים, שם אותו בתוך קור הברזל, כן? את הסיגים היא מסירה, ומשאירה את הזהב הטהור. אומר הנביא מלאכי, זה התהליך שקורה בעולם. כמו שאליהו הנביא עשה את זה בזמן הכניסה לארץ, כמו שהיה בזמן אחאב, כך יהיה לעתיד לבוא. כי הוא כאש מצרף וכבורית מחבסים. לכן הוא אומר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, פן אבוא והקיט את הארץ חרם. זאת אומרת, זה התהליך שאנחנו צריכים אותו בדור שלנו. לדעת, יש בלבול. גם בדור הזה יש בלבול. יש, כמו שאומר הנביא, יש חיטה, יש לה מוץ, יש לה תבן, יש גרעינים. השם חובט את שיבולת הנהר, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. זה התפקיד שלנו. ויהי רצון שאנחנו באמת נזכה לראות את המציאות הזאת בימים האלה במיוחד, שאלה ימים שעתידים להפך לכל בית ישראל לששון ולשמחה. שהיום הזה זה יום של תשעה באב, זה היום שבו היינו זכאים וצריכים לקבל את הזכות להיכנס לארץ ישראל, ובחרנו למרוד בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו עכשיו באים ואומרים לריבונו של עולם, אנחנו חלילה וחס לא מורדים בטובתך, מקבלים אותה, מאמינים שאתה אוהב אותנו אהבת עולם, שהמתנה שלך היא המתנה הכי טובה שיכולה להיות, ואנחנו מחזירים לך אהבה, אהבת עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.